טוב, אלישה, סיימתם את המשחק מול חדרה בתחושות מעורבות. אמרת בעצמך שהיית שמח לעוד נקודה או שתיים. עכשיו, אתה יודע, אתם יוצאים לסדרה של שלושה משחקים מאוד לא קלים, שמתחילה בעצם מחר. איך אתה רואה את ההתמודדות? מועדון שגם אחר כך נגיע לזה יקר ללב שלך. אם אנחנו מדברים על חדרה, אז זה נכון. אני חושב שטיקו בהחלט שיקף, היו החלק הראשון היה שלהם. הם שלטו יותר בכדור, הם לא הגיעו ליותר מדי הזדמנויות, אבל הם שלטו בכדור. החצי השני היה שלנו. לקחנו נקודה, למדנו, שוב, זה מוקדם מאוד, אבל למדנו במשחקים ששוחקו, שאין משחק קל. זאת אומרת, איפה שאתה חושב שאתה יכול לקחת נקודות, אתה יכול להפסיד. סך הכל 5 נקודות סביר, יכולנו להיות, למשל נגד בני יהודה עם עוד 2 נקודות, אבל באותה מידה, כפי שאתה אמרת, יכולנו בחצי הראשון להפסיד. סך הכל הכללי, מה שחשוב מבחינתנו זה להשיג יותר יציבות. אנחנו לפני משחקים קשים, כל משחק הוא קשה, זה מבחן טוב עבורנו, לבוא לסמי עופר עם קצב אחר, אווירה אחרת, ואני בטוח שהשחקנים שלנו יבואו ויבואו מוכנים ויעשו כל מה שצריך כדי להמשיך לגלות יותר יציבות וגם לקחת נקודות. התחלת מול חדרה עם 3 בלמים, וזה לא נראה טוב כל כך עד ששינית את השיטה. אתה מתכנן לעלות ככה מול מכבי חיפה? אני חושב שמערך של 3 בלמים, אנחנו שחקנו בחלק הראשון נגד חדרה, הגנתית נראינו טוב, התקפית לא נראינו טוב. מערך כזה אנחנו יכולים לשנות כפי שעשינו במשחק. יהיו משחקים שאנחנו כן נשחק ככה, יהיו משחקים שלא נשחק ככה. אני חושב שהיום קבוצה צריכה לדעת לשחק גם עם 3 בלמים וגם בקו 4 ולשחק לפעמים כמו שחקנו במחנה אימון ב-4-4-2 יעלום. זאת אומרת, השחקנים שלנו מתורגלים ויכולים לזוז בין מערך למערך, כאשר כל מערך עם הפלוסים שלו, זה תלוי בסיטואציה. אנשים לא מבינים הרבה מאוד פעמים מה יש לנו. תראה, אם אנחנו מסתכלים אחורה כדי לחזק את ההגנה, אז החוליה האחורית הייתה יותר חזקה ולא היו שום שטחים לחדרה. מצד שני, המערך הזה לא היה טוב מבחינה התקפית, כי לא הייתה לנו נוכחות ולא הייתה לנו מהירות ולא היינו קרובים, אז אנחנו תמיד נשחק עם זה. First of all, you know, we talked about the progress that you made on Makai Petach Tikva. If I look at the last season, now we look another defender. This season, because the weather is better. Also weather and also we play better as a team. The start of the season, you know, the last year wasn't good, and but after I think like middle of the season and end of the season wasn't so bad. So I think like the first 2 months was very difficult for me, and now like I said, we have the coach that he likes to play football, so it's very good for me, because all my life I try to play football, not to just to destroy and to play long ball. So of course we are a good players, we are a good team, but of course we have a good part in the games and the bad part. So we have to change, we have to have a more good moments in the games and the finish games with the wins. So now we have a very 3 difficult games. Everybody talk about the Hadera, that they are the easy team, but I was surprised, they're a very good team. They run, they fight. So I think this season is not easy team in the league, and I think everybody see the results in the league, that everybody can beat everybody. So I think it will be very tough season, and I think also for the fans it can be nice, because nobody can expect who can beat who. And yeah, I hope that we are ready. Of course we would like to have more points, but I think 5 points also is good. We are still on the top, but we need to take the points also tomorrow.